עשרת הדיברות, כתבה ריקי זקן. ענן כבד על הר סיני, כל שופר חזק וברקים, ועם ישראל בתחתית ההר עומדים חרדים. כל שופר הולך ומתחזק, ועמדו מרחוק, ולמשה רבנו המתינו שיחזור. משה רבנו ירד מן ההר, את דברי האל לעם ישראל מסר. על שני לוחות ברית חקוקים באצבע אלוקים. אלוקים הוא האל, לא יהיה לך אל אחר. לא תעשה פסל ואליו תשתחווה, לא תישא את שם השם לשווא, זכור את יום השבת לקודשו. כבד את אביך ואת אמך, לא תרצח, לא תנאף, לא תענה ברעך עד שקר, לא תחמוד. וענו העם, נעשה ונשמע.